יפים, אני יודע, ואין שום טעם לרוק כשאף אחד לא שומע. אבל הם באו מרחוק בדרכים הכלכלות, ככה נתניה, הכל בכיכרות, כל ערב הופעה אני מגיע בדרך כלל לבד, את אף אחד זה לא מפתיע. אצל הדודה באחר חולמים על כסף וקהל, מה זה משנה שהם שירים בכלל? אז אם רב אין כבר כוח ונמאס לכם